הרי כבר היה דור שהיה בו הרבה יותר תורה מהיום. היה דור שהתורה, הגמרא מעידה, שהדור הזה היה כולו תורה, כולו תלמידי חכמים, כולו עבדי השם, כולו צניעות, כולו לימוד תורה, והגית בו יומם ולילה, לא עזבו את התורה, ידעו את ההלכה הלוך ושוב, ידעו את הספרים בעל פה, הכל ידעו. בידיעות, הם היו ידיעות ראשונות, לא אחרונות. הם ידעו בדיוק מה כתוב, איפה כתוב, הם גם ידעו בעל פה איפה הקוביה נמצאת. הייתה בהם הרבה תורה. הם היו נראים קדושים, הם היו מדברים בצורה מקודשת, הם היו כל היום נמצאים בבית הקודש, בית השם, בית כנסת. זה היה דור שהיה בו מלא כולו תורה. אבל נחרב בו הבית. הקדוש ברוך הוא החריב את הבית שלו בדור הזה. לא פסקו ללמוד תורה בישראל. לא הפסיקה התורה בישראל. כולם יודעים את התורה. כולם יודעים אותה הלוך ושוב. אין איש שנעדר ממנה. תפילות בזמן, צניעות, כשרות, כשרות המטבח. הכל היה להם. לא היה חסר להם שום דבר, אבל דבר אחד כן היה חסר, הדבר העיקרי של התורה. לא היה להם כבוד אחד לשני. לא היה להם דרך ארץ אחד כלפי השני. לא נהגו בכבוד אחד כלפי השני, לא העריכו אחד את השני, לא כיבדו אחד את השני, ואומר הקדוש ברוך הוא, אם את זה הם לא עושים, מי צריך תורה? הרי כל התורה ניתנה בשביל זה. את כל התורה הבאתי רק בשביל זה. כדי שיכבדו, כדי שיואהבו, כדי שיבליגו, כדי שישמחו בשמחה, יהיו עצובים בעצב, כדי שיהיו זה למען זה, ואם הם לא כאלה, והם לא מקיימים את זה, מי צריך את זה? זו לא תורה, אני לא צריך אותה. כי השם נתן את התורה לבני אדם ולא לחיות, כדי שנשאר בני אדם ולא נהפוך לחיות אדם. כי כל התורה ניתנה בשביל דבר אחד, תהיה בן אדם, להיות אדם. אם את זה אין לנו ואיבדנו, אומר השם, מה אני צריך תורה, מה אני צריך בית, מה אני צריך לומדים שהם לא מקיימים את הדבר החשוב ביותר בה, וזה להיות בן אדם.